שזה מעמד באזור או שניסו שיש בו במשמעות שעושים מדינה אחרת של השמצרים? לא, יש הרבה מועמדים ולא ברור אם רוצים כי יש הרבה מאוד צרכים. כמעט ברור עכשיו שהרצון הוא שתהיה איזה מין הנהגה קולקטיבית שמוקמת בזקני השבט, כאלה שכבר למדו קצת, יש להם קצת ניסיון בוורדי, כלומר, הרוסיה מצד שני צעירה מהפכה. מי מתוכם יצמח? יש מועמדים, אני לא אעלה אותך בשמות, אף אחד הוא לא כזה שאפשר לשפוט את יחסו העתידי לישראל בדקה הזו. תשמע, הבעיה העיקרית של מצרים זה לא ישראל. מקיפים אולי גם סיני, אבל זה קודם כל הביטחון האישי. אני מדבר עם אנשים מכירים, עיתונאיות, אומרים שדורית אחת אומרת, אני מפחדת לשלוח את הבנות שלי לבית ספר, מפני שיש התנכלו לה בדרך. אנחנו רק היום מתפרסם לוח שמדבר על 90 מקרי אונס בכיכר תחריר. זה מצב שאין היעדר ביטחון אישי צריכים לפנות. זה כבר בכלל, זו תקופה, זה לא הם יכולים עליהם. זה תקופה ארוכה. הדבר השני זה עניין של התיירות, וזה מחזיר אותך לסיני. תיירות זה ענף הכנסה שלי במצרים. בלי תיירות אין להם תוכן, אין תקווה. כדי להשיג תיירות, שיבואו תיירים צריך שתהיה יציבות. כדי שתהיה יציבות, צריך צבא מצרי בסיני, צריך לחסל את העניין של הג'יהאדיסטים הקיצוניים האלו, וצריך לעשות מה שמוס עשה, ולכאורה איך עשה את זה? כי הוא הלא פטרון של חמאס. הוא התחיל באופן שיטתי להרוס מנהרות. בין המנהרות האלה חסרו את דרכם של קיצונים, יש בתוך עזה כאנשי הקאידה כאלה שנכנסים לסיני לפגיע בישראל ובתיירות ובכלל בכפירה המערבית. ברגע שלא יהיו מנהרות ולא תהיה חדירה, סיני תהיה יותר מיוצרת, תהיה פחות צדימה בין הקיצונים בעזה לבין הקיצונים הבינלאומיים, בעיקר מקבלים כסף כדי לסייע לפעולות טרור. עוד שאלה אחת לגבי ידיעה שיוצאת בערב, ושאלת את זה גם מבט, בית משפט במצרים פותח בחקירה נגד מוחמד מורסי, הנשיא המודח. יש סבירות סיכוי של יועמד לדין וימצא את עצמו כמו מובארק במצרים. זה הדיבור עכשיו. כלומר, אתה לא יכול להחזיק ציר למורסי לעשות את מצרים. אבל לא, אני מנסה את זה. מובארק אמר, אני נולדתי עניינות במצרים. אבל הסיטואציה שונה, למורסי אומרים תעזוב את מצרים, כי בעיקר אל תעשה לנו מצרות, כי לא יודעים מה לעשות איתך. אבל לא עשית איזשהו פשע גדול. כיוון שהוא מסרב, צריך ליצור איזושהי עילה, אז אמרו ניסוי בית המשפט. אז זה סימן להחזיק אותו במעצר בית. האחים המוסלמים, זה הבעיה. לא משתפים פעולה עם המאמצים עכשיו לייצג את כל מצרים בממשלת אחדות. כי אומרים, זה לא יכול להיות שאתם מוצאים 300 מנהיגים שלנו, מחזיקים את מורסי במעצר בית. המנהיג הרוחני הבאתם אותו ממרס המטרוף, שמתם אותו במעצר בית. גם אצלנו, יש צווי איסור יציאה ממצרים, אתם אומרים, חשוב לנו שגם האחים המוסלמים ישתתפו בייצוג מצרים העתידית. זה לא הולך ביחד. העת הזה יכול להיות שכבר אחת גם התנגשויות אחרי התפילה במסגרת. אז זאת אומרת, השקט שראינו היום, השקט שאחרי ההתלהבות אתמול, לא הייתי חותם על שקט מוחלט בימים הקרובים. עוד ידענו שוק, אני תודה רבה. תודה. שלום לפרופסור עוזי רבי, ראש החוג להיסטוריה של מזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב, ולאלוף מילואים ישראל זיו, לשעבר ראש אגף מבצעים באולפן בתל אביב.